לצדק. זהו, זה המילוי ההדבקה, תראו כמה הדבקות עשיתי. פיצצתי בהדבקות. זה המילוי של השפחת. לא, תעמוד פה. תעמוד פה, שיראו את ה... פה אחרי זה תוציא את האור. נכון. זה אחרי, היה סדוק, נורא והיום. עכשיו זה נראה חדש, מבריק, נכון? לגמרי, פשוט פלא עולם. כן. מדע בדיוני, פשוט מפחיד, יותר מדי יפה. בואו ניקח, נלכלך את זה, בואו, זרוק, זרוק משהו, זרוק את זה. לא, עזוב, אבל מרוב שיפה צריך ללכלך את זה. באמת חדש, האמת הלבן הזה יפה. מה הוא מתחבא פה? מה אתה מתחבא עד כדי כך? אוי אוי אוי, יש לו סיוטים. זהו, זה הסוף, כך תלם אותי, תחזיק פה. תצלם אותי, זה ממשיך תצלם. אז רבותיי, זה באמת קיור מענם, חדש, צבוע. במקום לשבור, במקום להרוס. מקיור זוגי שהיה פשוט עם סדק נוראי, כמו שראיתם בתחילת הסרטון, יש לנו עכשיו קיור חדש, מבריק, ויפה. אז אני שמח שנהנתם וראיתם. אני קצת שמח, סליחה. אז אני שמח שנהנתם וראיתם את הסרטון. שתיתי נוזל כלים, טוב, לא נורא, שתיות, תודה רבה. שראיתם ונהנתם, ותעשו לייק ותסתכלו, להתראות.